בשנת 2000 הקימו גיא הוחמן וברית פיקוח את חברת ג'יני שירותי מחשוב עסקי בע"מ. אתם יכולים לקרוא לנו ג'יני. כיום מונה החברה למעלה מ-60 עובדים שפרוסים מהצפון ועד הדרום ונותנים שירות לכ-400 לקוחות. כל עובד חדש בג'יני עובר סינון קפדני כדי לוודא שהוא קודם כל בן אדם. הנה כמה עובדים שהתקבלו לג'יני לפני הטמעת תהליך הסינון. נועה דוד, מחוללת ניסים על בסיס יומי. סגב קרסנטי, מאסטר לחיסכון בהוצאות מחשוב. משה נהון, מנתח מערכות מידע. רציני. ליאור מזרחי, מנהל רשת. קרולין שרון, דילרית חומרה מבוקשת. גיא מדמון, מומחה אבטחת מידע. לוקח כל וירוס באופן אישי. שיראל אדרי, מכבה שריפות מקצועית. יניב חלד ולאון קרול, לומדים כל פרויקט לעומק. עכשיו, כשהכרנו את האנשים, בואו נראה על מה משלמים להם משכורת. הפעילות של ג'יני מתחלקת ל4 חלקים: שירות סיסטם לעסקים, מערכות מידע, חומרה ותוכנה ופרויקטים. שירות סיסטם לעסקים כולל תחזוקה ותמיכה 24/7 למערכות מחשוב ורשתות. שירותי Help Desk, חבילות Outsourcing, ניטור רשתות, גיבוי מידע לאתר מרוחק, והתאמת חליפות שירות לכל לקוח. תחום מערכות המידע כולל אפיון וניתוח דרישות, בניית מסמכי RFP, ניהול פרויקטים לשדרוג או החלפת מערכות, תכנון בחירת מערכת, וניהול הפרויקט מתחילתו ועד סופו. תחום חומרה ותוכנה כולל רכש ושיווק בתנאים מועדפים של שרתים, תוכנות, חומרות וציוד היקפי מהחברות המובילות בשוק. תחום הפרויקטים כולל הקמת רשתות תקשורת, שדרוג והתאמה לרשתות, הטמעת מערכות DRP להתאוששות מאסון, החזקת שרתים וירטואליים ותכנון מערכות אבטחת מידע. בג'יני דואגים לכל תחום המחשוב בארגון שלך במטרה לחסוך לך בהוצאות המחשוב, לחסוך לך כאבי ראש ולחסוך לך הרבה זמן כדי שאתה תוכל להתפנות לניהול ופיתוח העסק שלך. לסיכום, אם יש דבר אחד שהיינו רוצים שתזכור, זה שיש 3 דברים שחשוב שתזכור. בג'יני יש אנשים מקצועיים, בג'יני יש אנשים מנוסים, בג'יני יש אנשים. ג'יני, אין סוף ליכולות.